יש לו דיונה באקזוז. תעלה אותה פעם אחת חזק. לא, אבל לא ימינה, תישאר ישר. הלכת ימינה, תשאר על הסיבוב הזה, בדיוק, אותו דבר. לא, ישר, איך שהיא. שהאמצע של האוטו, אתה שומע האמצע מעל השיח. האמצע מעל השיח. האמצע בדיוק מעל השיח, זה הכי קשה, זה השפיל. כן, ככה בדיוק. זה התשובה לזיהום. ההתחממות הגלובלית זה סופה.